רוצות משפט, די לסגירת תלונות בפרקליטות. זו הייתה כותרתה של הפגנה שיזמו מנהלות דף הפייסבוק אחת מתוך אחת, דף בו נשים ונערות משתפות עדויות מתקיפה והטרדה מינית. טריגר להפגנה שהתקיימה מול פרקליטות תל אביב, אי הגשת כתב אישום נגד עמנואל רוזן. הפגנה הזאת יצאה בעקבות ההחלטה של הפרקליטות שיש להם נטייה לסגור את התלונה נגד עמנואל רוזן. למרות שהמשטרה ממליצה על הגשת כתב אישום, זה אומר שיש להם ראיות, העדות מיימנות לטענת המשטרה, ועדיין הפרקליטות רוצה לסגור את התיק. וזה בעצם מראה את המדיניות של הפרקליטות לסגור תיקים באופן די שרירותי. לטענת המפגינות, הרצון לשמור על אחוזי הרשעה גבוהים מוביל לכך שלא מוגשים כתבי אישום בחשש לזיכוי, או שמנסים לסגור עסקאות טיעון כמו במקרה של הנשיא לשעבר קצב. זה כמו במקרה של קצב, שהפרקליטות לא רוצה להגיש כתב אישום, ובגלל זה רצו לחתום איתו על עסקת טיעון, אבל בגלל שהוא סירב לעסקת טיעון לא הייתה ברירה אלא להגיש כתב אישום, ועובדה שהייתה הרשעה. אז פשוט זה אומר לפרקליטות לקחת צ'אנס ולא לוותר.